לפני כמה שנים, אני ובן זוגי בדיוק התחתנו, רצינו לטוס לירח דבש, ולא היה לנו זוז על העכוז, ממש לא היה לנו שקל. אז מצאנו איזה משלחת של חוקרים מהאוניברסיטה שנוסעים למזרח אירופה לתעד בתי קברות יהודיים. אז נסענו איתם, ובמשך כמה שבועות בילינו כל יום בבית הקברות, בלעבור ולהעתיק את מה שכתוב על המצבות. והיינו צריכים לטוס חזרה, היה איזה קונקשן ומשהו שם התחרבש, ואיזה איש בשדה ראה אותנו, והוא ניגש אלינו, והוא היה מבויש כזה, והוא אמר כזה במבטא רוסי כזה, הוא אמר שלום, שמע ישראל, ואז כאילו הוא הבין שאנחנו יהודים, אנחנו הבנו שהוא יהודי, והוא הבין את הסיטואציה, שאנחנו בעצם עומדים להיתקע ללילה בלי איפה להיות. אז הוא נתן לנו רשם לנו את הכתובת של הבת שלו ואת הטלפון שלה, והוא התקשר אליה להגיד לה שיכול להיות שיגיע איזה זוג הערב. וואו, כאילו לא, זה היה מאוד עוצמתי להבין שנטו בגלל שאנחנו יהודים, אז מישהו שאנחנו לא מכירים, אין לנו שום קשר אחר חוץ מהעובדה שכולנו יהודים, אז הוא ידאג לנו. זה היה כאילו באמת תחושה חזקה כזו של שייכות.